מחזה כזה היה נחשב לדמיוני בעבר. בדרך כלל על במות סיומי השס יושבים רבנים, אדמורים, אבל השבוע עלו על הבמה בזו אחר זו נשים דתיות שסיימו את השס. לימוד הגמרא נתפס מאז ומעולם כטריטוריה גברית. בשנים האחרונות מתחולל שינוי. עוד ועוד נשים דתיות ואף חרדיות לומדות גמרא ושוברות את המחיצות. יש הרבה נשים כאן שכמעט ואף פעם לא למדו גמרא. ברעיון, הרבה נשים חשבות שגמרא לא בשבילי, גמרא לא רלוונטי, בגלל היחד שעשו בה מאות שנים האחרונות, שגמרא זה לא עניין לנשים. ואנחנו חיים בעולם אחר לגמרי ממה שהיה עד. והשבוע הגיע השיא. כמה מאות נשים סיימו את מחזור לימוד הגמרא. יותר מ-3,000 נשים וגברים השתתפו באירוע, ואלפים מארץ ומהעולם צפו בשידור המקוון. בקהל אפשר היה לראות משפחות שבאו לרגוב, ושלא כמו המחזה המקובל בחגיגות דומות, הגיבורות היו האימהות. כל אחת מהן למדה 2,711 דפי גמרא בשבע שנים וחצי. אני באתי היום לחגוג סיום שס, כי אני למדתי מדף הראשון עד דף האחרון אתמול, והיום התחלתי עוד פעם במסכת ברכות. אני מאוד גאה בה. זה באמת משהו שקשה לדמיין אותו לפני כן, אבל מאוד גאה. זה לא משהו שעובד בשבילי, אבל בשביל אלו שזה עובד, אני מאוד תומך. והיה גם רב אחד על הבמה שבא לחגוג, אבל לחגוג את לימוד הגמרא של רעייתו. אני חובב את זה בבית עם אשתי, שאתה רואה אותה בבוקר יושבת עם כוס קפה והגמרא פתוחה לידה, ואתה אומר, ככה נראית גאולה. אם תשאלו את הרבנית דבורה עברון שסיימה את השס, לה יש הסבר על ההתרגשות בלימוד הגמרא בעזרת הנשים. אחד הדברים שמיוחדים בלימוד נשי זה קודם כל באמת הבראשיתיות, שבאמת ניגשות נשים שלא למדו אף פעם, והן ניגשות עם רעננות. כן, זה לא לוח שכבר כתבו עליו ומחקו, זה לוח חדש, והן מביאות נקודת מבט משלהן. זה קצת דומה לזוגיות כזה, שהם לא מבטרים ולא משנה מה. אם לשפוט לפי מאות הנערות שחגגו השבוע באולם, מספר אנשים שיגיעו לקו הסיום בשנת 2027 עשוי לגדול דרמטי.